שלום לכם, אנחנו והרי החדשות איתכם עד השעה 5, מביאים לכם עדכון אמצע של היום הזה. מתחילים עם המפץ הפוליטי מימין, ועדת הכנסת אישרה את הפילוג של נפתלי בנט ואיילת שקד מהבית היהודי. גם חברת הכנסת שולי מועלם תצטרף למפלגתם הימין החדש. אולם על פי מה שפרסמנו בפעם הראשונה כאן היום, מיד לאחר הבחירות שתי הרשימות צפויות להתאחד מחדש, מיד כל הפרטים. הפרשה הביטחונית נחקרת בימים אלו בשבק בחשד לטרור יהודי. לפי שעה ידוע על שלושה צעירים שנעצרו, אחד מהם ממש לפני שעה קלה, אולם מרבית הפרטים עדיין אסורים לפרסום. דוח חמור של מבקר המדינה מתפרסם היום, הוא מצביע על יחסי גומלין בעייתיים בתעשייה האווירית בין ההנהלה לוועד העובדים שלה. אנחנו נביא את הפרטים מתוך הדוח הזה. ערנות של תושבת בית שאן שיצאה לטיול חשפה ממש במקרה תגלית ארכיאולוגית במצב טוב מהתקופה הרומית המאוחרת. וגם היום בחדשות הערב, הפרק הראשון בסדרת הכתבות הולכות ונעלמות על מצב חיות הבר בישראל, על רקע החדת 40% מאוכלוסיית חיות הבר בעולם. מיד אנחנו נהיה עם כל הנושאים הללו, כמה תשדירים אנחנו שווים עליכם. הנה, תעצור. זה בדרג'ין ברטיאס. אתה יודע, בדיוק איך לשבת עם הקובע ככה שלא יראו את הפנים שלו. תן לי את ג'ילבר, אני אעזור לך. לא קוראים לו ג'ילבר ברטיאס. זאת מזויפת. מצאתי. נטלי קלפון, היא אמיתית, רק שלא נסועה לג'ילבר, היא לא נסועה בכלל. פמטה, מיד אחרי חדשות הערב. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת. כאן 11. למה אתה כל כך מטושטש? למה אתה כל כך נעימי? הוא מושלם. נו, אז למה לא להראות אותו על הפוסטר? הוא נאה בדרכו. המתמודדים עם ענת גורן, הערב ב9:50. העונה החדשה כבר כאן. תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. אני מיכל, גר בתל אביב, נשואה עם שתי בנות. תראי, הבאנו לך אורחים. ערב טוב. להשתעשע בהם. היא לא נחמדה. תהנו כל זמן שזה נמשך. הבכורה של הצ'ייסרית, שלישי אחרי חדשות הערב, העונה החדשה כבר כאן, תעשו אחת ועוד אחת, כאן 11. חזרנו ואנחנו פותחים במפץ הפוליטי בימין בעקבות הודעתם של יושב ראש הבית היהודי נפתלי בנט והשרה אילת שקד כי הם עוזבים את המפלגה ומקימים מפלגה חדשה שזכתה לשם הימין החדש. אליה ערכה גם חברת הכנסת שולי מועלם. היום אישרה ועדת הכנסת את הפיצול. אני מבקשת בשם נפתלי, אילת ובשמי שתאשרו את ההתפלגות. אני מבקשת שתאשרו גם את הסיעה החדשה בכנסת, הימין החדש. שם הסיעה החדשה לפי סעיף 10 לתקנות הכנסת הוא הימין החדש. מי בעד? מי נגד? מי נמנע? החלטה התקבלה. שלום לך, תבנו בכנסת זאב קם. היום כאמור הפיצול הזה מאושר באופן רשמי. נכון, וצריך להגיד לפי היועץ הראשוני שלנו שאומרים הימין החדש, זה לטובת החקים שאומרים החדש כל הזמן. צריך להגיד, ההליך שהיה היום בוועדת הכנסת הוא בעיקרו טכני. ראית שגם חקים מהאופוזיציה, כמו אחמד טיבי ואחרים, תמכו בפילוג, כי בעצם אין שיקול דעת לוועדת הכנסת במצבים מהסוג הזה. היא מחויבת לאשר פיצול, כל עוד עומדים באותם תנאים טכניים שהסביר אותם היועץ המשפטי של הכנסת, אייל עינון. מה שאבל מעניין לשמוע מתוך הדיון שהיה היום, זה עובדה קודם כל שאותה מפלגה שנקראת צלש, שהקים אותה בזמנו יוסף פריצקי, אחד מפורשי שינוי, היא כבר נרכשה על ידי עורך דין מסוים לפני כמעט 5 חודשים, בחודש אוגוסט. אמנם בנט העביר אותה לרשותו רק לאחרונה, אבל כנראה כבר לפני 4-5 חודשים מישהו חשב על האופציה הזו. הנקודה השנייה, וגם היא עולה מתוך הדיונים היום בוועדת הכנסת, אלו החובות המאוד מאוד גדולים, מעל 20 מיליון שקל שמשאירים בנט ושקד לאנשי הבית היהודי, שככה די עומדים מול שוקת שבורה בעניין הזה, כי המפלגה החדשה שהקימו בנט ושקד היא מגיעה מאפס, מהניילונים, בלי שום חוב ובלי שום בעיה.
כן, אז אתה מציין שתי נקודות חשובות שצריך לקחת בחשבון בהקשר של הפיצול הזה, ובוא נוסיף אחת שלישית, שאותה אתה פרסמת הבוקר, שהפיצול הזה בעצם הוא רק זמני. כן, צריך להגיד שבעצם, תשימי לב, אומנם קמפיין הבחירות כנראה לא יהיה רגוע ועדין, הבית היהודי, איחוד לאומי והמפלגה של בנט שקד יתקפו אחת את השנייה, כל אחד רוצה להיות כמה שיותר גדול וכמה שיותר מנדטים, אבל יש כבר דיבור ובעצם סיכום על מה יקרה ביום שאחרי הבחירות. למעשה, שתי המפלגות האלו מתכוונות להגיע כבלוק אחד מול ראש הממשלה נתניהו, בהנחה כמובן שהוא יבחר שוב, ולנהל מסע ומתן קואליציוני משותף, מאוחד, בעצם מפלגה מאוחדת, כדי להגדיל את כוח המיקוח של הדבר הזה. אם זה יתחיל אפילו וימשך כמו שצריך, אז אפילו רוצים גם לעבור לסיעה מאוחדת בכנסת בשלב שני של הדבר הזה. המתקפות אגב של הימין, בעיקר של הליכוד, על בנט ושקד נמשכו היום ביתר סט. הנה גילה גמליאל בעניין הזה. הבית היהודי 2 תאבד קולות יקרים לימין ועלולה להביא להקמת ממשלת שמאל. זו החלטה שעניינה אגו ואינטרסים אישיים. האמת, אני מתפלאת על חברתי איילת שקד שהצטרפה לצעד חסר אחריות. עכשיו, צריך להגיד, דניאל, אז רק דוגמה אחת. בפעם הקודמת, לפני 4 שנים, הבחירות הקודמות, היה הסכם אי-לוחמה בין הליכוד לבית היהודי, בין נתניהו לבנט. הפעם זה הולך להיות מה שראינו עכשיו מגילה גמליאל. מלחמת הכל בכל מכל כל, כולם רוצים את קולות הימין. כן, כולם רוצים ללכת בלי ולהרגיש עם זאב קם. תודה רבה. תודה. אנחנו עוזבים את הפוליטיקה כדי לעסוק בפרשה ביטחונית חדשה שנחקרת בימים אלו בחטיבה היהודית בשבק, בחשד לטרור יהודי, כך פורסם היום בתוכנית בחצי היום בכאן רשת ב'. 3 צעירים כבר נעצרו בפרשה, אחד מהם רק ממש לפני שעה קלה. כתבנו לענייני צבא רועי שרון, היום אנחנו מדווחים על התפתחות דרמטית בפרשה הזו, שכאמור מרבית פרטיה עדיין אסורים בפרסום. נכון. פרשה של טרור יהודי, תקרית שהתרחשה לפני כמה חודשים. מי שחוקר את הפרשה הזאת זה החטיבה היהודית בשבק, ביחד עם היחידה לפשיעה לאומנית של מחוז שי במשטרה. הם כבר כמה חודשים מנהלים את החקירה הזאת, והיום, כמו שאמרנו, ההתפתחות הדרמטית היא מעצרם של 3 חשודים יהודים. הם חשודים בפרשה הזאת, אנחנו לא יכולים להגיד מה החשדות נגדם, אבל הם כרגע נמצאים בחקירה. יש הוצא נגדם צו מניעה. מניעת מפגש עם עורך דין, בו נשמע את פרקליטם של 2 מהם, עורך הדין עדי קדר. שירות הביטחון הכללי ממשיך בהתנהלות הפוגענית שלו, במקרה הזה כלפי קטינים, בוצע מעצר, יש מניעת מפגש. אנחנו מצפים שבית המשפט יתערב ויסיים את מניעת המפגש לאתר ויאפשר לי לפגש עם הקטין בהקדם האפשרי. אז קצת הסבר, מניעת מפגש זה צו שמוציאים בשבק בחקירות רק בעבירות על ביטחון המדינה. ראינו הרבה מאוד פרשות של טרור יהודי, בשבק זה כמעט פרקטיקה מקובלת, כמובן גם נגד פלסטינים, אבל בהקשר שלנו נגד ישראלים שחשודים בעבירות של טרור יהודי. אפשר למשוך את זה שבועיים, ואחרי זה גם אפשר להאריך את זה הלאה בהתאם לצרכי החקירה, כשהמטרה היא למנוע שיבוש של החקירה. במקרה הזה החשש כמובן שערוכי דין ימליצו להם לשתוק, אולי שיש מישהו שינסה לשבש את החקירה מבחוץ, אנחנו כמובן כרגע מנועים מלפרט על יתר פרטי הפרשה הזו. כן, נמשיך ונעקוב בכל אופן. רואי שרון, תודה. תודה. דוח מיוחד של מבקר המדינה שמתפרסם היום חושף מי באמת שולט בתעשייה האווירית כבר שנים. רמז, זו לא ההנהלה. שלום לכתבנו צח שפיצן. אתה מביא דברי הביקורת החריפים של המבקר שמתאר איזושהי מערכת גומלין מאוד בעייתית בין ההנהלה לוועד העובדים שלה. כן, להגיד בעייתית זה אפילו understatement. למעשה בעצם מבקר המדינה מתאר חברה ששבויה בידי הוועד שלה. במרבית הזמן שלט בוועד הזה שר העבודה והרווחה חיים כץ, עד שהוא הולץ לפני מספר שנים לסיים את תפקידו. מסופר שם איך חיים כץ מעורב בהליכים משמעתיים של חברי הוועד, מפעיל לחצים כדי שחברי ועד או לא יעמדו לדין משמעתי או שיקלו בעונשם. מסופר שם על סכום עתק ששוכב בקופת הוועד הזה, 100 מיליון שקלים, שאין לתעשייה האווירית שום בקרה עליה. לא ברור בדיוק מה נעשה עם הכספים האלה. הדוח חוזר על פרסומים שאנחנו פרסמנו פה בחדשות הערב על קניון שמשתרע על 26 דונמים ושייך בעצם לגוף שקשור בוועד, והוועד או אותו גוף לא משלמים בעצם דמי שכירות
על אותו קניון, על משכורות עתק שכל חברי הוועד מרוויחים, יושב ראש הוועד שמחליף את חיים כץ מרוויח עלות שכר של מיליון שקלים בשנה, חברי הוועד עלות השכר שלהם היא כ-30 מיליוני שקלים בשנה, ומסתבר שהם לא עוסקים בעבודתם בתעשייה האווירית, אלא הם מקדישים את מרבית זמנם בעצם לעבודה בוועד. אנחנו נביא פרטים נוספים היום בחדשות הערב. יש איזשהם שמות עיקריים או שמוכרים לכלל הציבור שמוזכרים בהקשר הזה בדוח? אז אני אומר שוב, השר חיים כץ בהחלט מוזכר שם בדוח, והמבקר המדינה מביע חשש שהתעשייה האווירית הושפעה יותר מדי ממעמדו של חיים כץ. בנו יאיר כץ שהחליף אותו לא מוזכר בדוח, משום שהדוח התייחס לשנים שלפני כניסתו של יאיר כץ לתפקיד, אבל יש שם אדם נוסף, שמו אהוד נוף, אולי לא מוכר לציבור, אבל הוא למעשה מקורבו של חיים כץ, הוא זה שהחליף אותו בתקופה שבין חיים כץ לבין בנו, ולמעשה הדוח מתייחס לתקופה שבה חיים כץ ואהוד נוף עמדו בראשות הוועד הזה. וכל הדבר הזה קורה באין מפריע, והנה אנחנו נזקקים לדוח המבקר כדי לחשוף את העניין הזה. פרטים נוספים כאמור במהדורת הערב. צח שפיצן, תודה רבה. תודה רבה לך. העיתון ניו יורק טיימס פרסם תחקיר נרחב על מותה של הפרמדיקית רזן נג'אר, שנהרגה בהפגנות הגדר בעזה בחודש יוני האחרון. שלום כתבתנו נורית יוחנן, ממצאי התחקיר בעצם דוחים את הטענות שמעלה צה"ל, שהיה מדובר בירי שכוון לעבר מיידי אבנים. נכון, אנחנו מדברים בעצם על אחד מהאירועים היותר זכורים עבור הפלסטינים בהפגנות הגדר שמתרחשות כבר כמה חודשים. ירי של צהל בפרמדיקית בשם רזן הנג'אר שמוביל בהמשך למותה. והיום הניו יורק טיימס מפרסם תחקיר באמת נרחב שיש בו מסקנות חריפות מאוד נגד צהל, נגד ישראל, נגד אותו ירי בפרמדיקית הזו. הדבר הראשון שמציינים שם זה שבניגוד לטענות צהל לא התרחשה באותה עת פעילות אלימה נגד צהל שהבטה איזושהי הצדקה לירי הזה. גורמים מסרו לעיתון ניו יורק טיימס, גורמים בצהל אמרו שהיה שם באותה דקה שבה התבצע ירי שבסופו של דבר הוביל למותה, היה יידוי אבנים שככה בעקבות היידוי אבנים נורתה אש מצהל ופגעה בפרמדיקית. בניו יורק טיימס דוחים את הטענות האלו, אומרים שלא היה באותה עת כל פעילות, להפך. הפרמדיקית הזו, נג'אר, נורתה עם דעיכת המאומות. זאת אומרת, כמעט היה שקט בגבול, לא היה צורך לירות. דבר שני, מה שעוד אומרים שם, זה שרזן נג'אר הייתה לבושה בחלוק לבן, נראתה בבירור כאשת רפואה, מסביבה היו עוד אנשי רפואה נוספים, כך שהירי הזה בקבוצה של אנשי רפואה שנראים בבירור בגלל החלוקים הלבנים, אף יכול להיות לכל הפחות ירי חסר הבחנה, ואפילו כך מציינים בניו יורק טיימס, יכול להיות שמדובר בפשע מלחמה של ממש. חשוב לציין שהגרסה הרשמית של צה"ל עוד לא פורסמה, זאת אומרת, כבר אחרי אותו ירי ביוני האחרון, בצה"ל אמרו שהירי הזה לא היה מכוון לעברה, כיוונו למישהו אחר. החקירה עדיין מתנהלת, לפני חודשיים נפתחה חקירת מצ"ח, עוד לא נמסרה באמת הודעה רשמית וכוללת על מה גרם באמת למותה של אותה פרמדיקית שטיפלה בפצועים ולכאורה לא היוותה איזשהו איום. זה מהצד של צה"ל, אבל מה מצדם של הפלסטינים? יש איזושהי תגובה לממצאים הללו? אז הפלסטינים באמת הראו את מתחילת האירוע הזה, מתייחסים לאירוע הזה כבאמת כפשע מאוד מאוד חמור. היא הייתה סמל עוד לפני מותה, זאת אומרת כבר בחודשים האחרונים, חודשים לפני שהיא נהרגה, היא התראיינה, היא הייתה כל הדובר של באמת אותם אנשי רפואה שבאים ומטפלים מהצד הפלסטיני בפצועים בהפגנות הגדר. חשוב להגיד, מדובר בתחקיר מאוד ארוך, מאוד מקיף. עשרות עדי ראייה, ניתחו שם אלפי באמת סרטונים, כאלף סרטונים שככה מתעדים את רגעי החיים האחרונים של אותה פרמדיקית, והמסקנות כאמור חריפות מאוד, ייתכן פשע מלחמה מכיוון ישראל. כן, נמתין גם לממצאים הרשמיים של צה"ל. נורית יוחנן, תודה. תודה. טוב, הנה קצת חדשות טובות, או טובות יחסית, מגיעות אלינו מתחום הבריאות הציבורית, מנתונים שמפרסם הבוקר משרד הבריאות. זמן ההמתנה הממוצע בחדרי המיון ירד לפחות מעט השנה. למה יחסי? כי בצד השני ירד גם אחוז הנוכחות של הרופאים הבכירים בחדרי המיון. ורד פלמן כתבתנו, את מביאה את הנתונים, שלום. כן, שלום. אז אנחנו, כפי שציינת, מדברים על ירידה באמת קטנה בזמני ההמתנה. במיונים השונים בבתי החולים ברחבי הארץ. הממוצע עומד נכון לשנת 2018 על 3 שעות ו-22 דקות, כאשר יותר מ-40% מהמטופלים ממתינים יותר מ-3 שעות
עד לקבלת החלטה באשר לאשפוז או שחרור ממיון. וכאן יש גם מדדים לגבי ההצטיינות של בתי החולים, והשנה מי שזכה במקום הראשון מבחינת בתי החולים הגדולים או שהיקף הפעילות שלהם בחדרי המיון הוא הגדול ביותר, בית החולים אסף הרופא שמיר הוא המרכז שזכה בניקוד הגבוה ביותר מבחינה זו. ואם אנחנו מדברים בהחלט על נוכחות של רופאים בכירים, שכאן בהחלט יש לזה משמעות מאוד מאוד רבה כשיש רופא בכיר לעומת רק מתמחים, ואני בטוחה שגם הציבור מבין את זה, אז יש ירידה חדה מאוד בנוכחות של רופאים בכירים בחדרי המיון מ-82% בשנת 2017 לרק 69% בשנת 2018. זה יכול בהחלט להשליך גם על ההבחנות כמובן, גם על קבלת החלטות, שמחלטות כבדות משקל, סליחה, בהיבט הרפואי. בהחלט, וגם אפילו שזמן ההמתנה ירד, עדיין מדובר על יותר משלוש שעות, זה עדיין לא מעט זמן, אבל אנחנו פה בענייני בשורות טובות, ויש כאלו גם למי שחלילה הילקו באיזשהו אירוע לבבי. נכון, נכון מאוד. אז מדד שהוא מאוד משמעותי כך גם מבחינת משרד הבריאות ובריאות הציבור, אנחנו מדברים על צנתור. צנתור לבבי תוך שעה וחצי מרגע ההגעה לבית החולים. אנחנו מדברים על כך שבשנת 2013, רק 68% מהצנתורים הלבביים נעשו תוך שעה וחצי, ואילו בשנת 2017 אנחנו מדברים כבר על 91%, כך שבהחלט במדד הזה יש לנו שיפור ניכר. כן, שרק ילך וישתפר עוד יותר. ורד פלמן, תודה רבה. תודה. מיד אחרינו בשעה 5 תשודר התוכנית מבט לאחור, ובה אנחנו נחזור אל המילניום החדש שעמד בפתח והביא איתו חשש ממה שכונה בזמנו בג 2000. האם המחשבים יעמדו בחילוף האלף? כולם חוששים מקריסה טכנולוגית, אבל בבנקים אומרים שיהיה בסדר. חיים פלטר מדווח. התרחיש הגרוע מכל לא התממש, והכסף הגדול שהכינו הבנקים לקראת המילניום נותר לפי שעה בכספות. פחדו של המילניום לא נפל על הציבור בארץ. בעלי עובד במחשבים ואין מה לחשוש. אני סומך על הבנק שלי. בבנקים לא הורגשה היום תכונה מיוחדת. ייתכן שמחר נראה כאן תורים גדולים יותר. מחר בצהריים המועד האחרון להשלמת עסקות והפקדת השלומים לשנת 1999. בסוף השנה הארוך שבו הבנקים יהיו סגורים, נאלץ להסתפק בשירותי הבנקאות הישירה ובמכשירים האוטומטיים. מערכות האוטומציה של הבנק, אין הכספומטים, אין מערכות המידע, אין מערכות הטלפון, אין מערכות הסלולר, יעבדו בצורה רציפה ויתנו מענה לכל מה שהציבור זקוק. מאות מיליוני שקלים השקיעו הבנקים בשנים האחרונות בהגנת המחשבים שלהם מפני פגעי בג 2000. עתה מחזיקים כאן אצבעות ומקווים כי ברגע המעבר לאלף הבא, המחשבים לא יאכזבו. כל הפעולות, היתרות, החשבונות, התנועות, המאזן, כל הדברים האלה שמורים, מוגנים, מגובים, והם לא ניתנים לפגיעה בדרך, בשום דרך. זה כאמור מיד אחרינו במבט לאחור. אחד מגדולי שחקני הכדורגל בישראל וחלוץ מכבי תל אביב בעבר, שיה גלאזר, שנפטר בסוף השבוע בין 91 ובא יום למנוחות, בנו עדי ספד לו. אז אני אומר לך, אבא, אתה שימחת לברות וכל תמוצה ששימחת. אני נזכר כיום שאפילו אריק איינשטיין, שהיה את זה מורי ברכה, שהיה עוד הפועל תל אביב, השחקן שהוא הכי נערץ עליו, זה היה אתה. שלום לכתב הספורט אופר חלפון, ראינו תמונות מתוך הלוויה, רבים מעולם הכדורגל הגיעו לחלוק כבוד אחרון. כן, כמובן, רבים מעולם הכדורגל, שחקני עבר, אנשי מכבי תל אביב מהעבר, אנשי מכבי תל אביב מההווה, הגיעו לחלוק כבוד אחרון למי שנחשב לאחד מהכדורגלנים הגדולים ביותר בכדורגל הישראלי, חלוץ, חלוץ פורץ דרך, קיצוני, מהיר. היו שם היום, ראינו את גיורא שפיגל, אבי נימני, בני טבק, שירן ייני, הקפטן הנוכחי, בהחלט סמלים של מכבי תל אביב בהווה ובעבר, כמובן גם כן אנשי ספורט וכדורגל ממועדונים נוספים, כולם באו לתת כבוד למי שנחשב לקונסנזוס בענף, בעולם הכדורגל שלנו. את יודעת, אנחנו מדברים על זמנים, על שנות ה-50 וה-60, אז השחקנים היו גם צריכים לעבוד בנוסף, וגלאזר היה עובד, גלאזר קיבל מספר באגד, מניה באגד, הוא היה מגיע אחרי שהוא היה נוסע בקו בין תל אביב לירושלים, הוא היה מגיע לאימון של מכבי תל אביב, ושם הציג את היכולת המופלאה שלו, כמובן גם בנבחרת ישראל, שבה הוא קבע ש 18 שערים ב-35 משחקים. בהחלט פרידה
מאגדת כדורגל. כן, באחד הנפילים של הכדורגל הישראלי, עופר חלפון, תודה. ובסוף השבוע נפרדנו מגיבור תרבות נוסף, הסופר עמוס עוז, שהלך לעולמו אחרי מאבק במחלה קשה. ארונו של עוז יוצב מחר בשעה 10:30 בתיאטרון צוותא בתל אביב, כדי לאפשר לקהל הרחב לחלוק לו כבוד אחרון. שרים, חברי כנסת, אמנים ואנשי רוח יגיעו גם הם ויניחו זרים. טקס ההספדים הרשמי יחל בשעה 12 בצהריים, בהנחיית עודד קוטלר ובמעמד נשיא המדינה ראובן ריבלין ובני משפחתו של עוז. הטקס יסתיים בשעה 1 בצהריים, אז יצא אהרון לכיוון קיבוץ חולדה שבו תתקיים הלווייתו. עניין אחר עכשיו, שוב, תגלית ארכיאולוגית נדירה מתגלה ממש במקרה. שני פסלים מהתקופה הרומית המאוחרת התגלו ליד העיר העתיקה של בית שאן בידי תושבת העיר שטיילה במקום. שלום שרון עידן, אוצר של ממש, שוב מתגלה ממש במקרה. כן, הכל במקרה והכל תמיד במשמרת שלך, דניאלה. של שנינו ביחד. נכון, והפעם באמת מדובר על תגלית מיוחדת במינה בת 1,700 שנים. הפסלים האלה שאת רואה עכשיו על המסך באמת התגלו במקרה. מדובר בגברת שלא מוכנה להיחשף ומטיילת קצת צפונית לעיר בית שאן. היא גרה שם בסביבה, ובאיזשהו שלב כנראה גם בין היתר בגלל הגשמים של התקופה האחרונה והסחף הרב של החול שיש שם, היא רואה מעין פסל שמבצבץ ככה מהחול. בהתחלה גם יש מי מספר שהיא חושבת שזה פסל די חדש או מודרני שככה הלך לאיבוד, אבל מהר מאוד כמובן מגיעים גם אנשי רשות העתיקות וגם אנשי מניעת השוד ברשות העתיקות, מגיעים לאותו פסל, חושפים אותו לחלוטין ומגלים בסמוך אליו עוד פסל נוסף דומה מאוד, ושניהם כאמור מתוארכים לתקופה הרומית, כלומר לפני 1,700 שנים. מצבם במיוחד של זה השמאלי טוב מאוד, כמו שאת יכולה לראות בעצמך, והם באמת גם יוצגו בקרוב לקהל הרחב. חשוב להגיד משהו על הסוג הזה של הפסלים, דניאלה, אלה נקראים פסלי מצבה. מה זה פסלי מצבה? כלומר, שני הפסלים האלה שאת רואה כאן כנראה היו בפתח של איזושהי מערת קבורה, כמו שאנחנו רואים היום לעיתים בבתי קברות, קברים שעליהם יש בדרך כלל לעיתים איזושהי תמונה של הנפטר בחריטה וכולי. הדבר הזה נעשה גם בעת העתיקה, והוא אמור בעצם היה להיות דומה מאוד לאותו אדם שנקבר בפנים. עוד תגלית מעניינת, ארכיאולוגית, דרישת שלום, ממנהרת הזמן, 1,700 שנים לעבור. בהחלט, והם גם באמת השתמרו בצורה מאוד יפה. שרון עידן, שרק תמשיך להביא לנו כאלו תגליות נפלאות. תודה רבה. החל מהערב, סדרת כתבות חדשה, הולכות ונעלמות על מצבן של חיות הבר בישראל. ב-40 השנים האחרונות נכחדה חצי מאוכלוסיית חיות הבר בעולם. הערב, בפרק הראשון של כתבנו אלון שרביט, הוא בודק האם הקשר, את הקשר בין האדם והטבע שמנסה להשיב מלחמה לכל הנתונים הללו. הנה. איומים פה גדולים, זאת אומרת, באמת האיום המרכזי הוא שיכול להביא לכליה של האוכלוסייה, זה בנייה של שכונה כאן. אבל אם זה יקרה, לא יהיו פה צבעים. לא יהיו? לא יהיו. בכלל? לא יהיו. אז מעבר לכביש הקטן שתמיד היה כאן, נבנה הכל מחלף גולדה. פארק ירושלים בנה כאן את המתקנים שלו, מסלולי אופניים שנבנו כאן, מנהרות כאלה ואחרות. כל אלה בסופו של דבר יושבים על האזור שפעם היה אזור הטבע של מערב, צפון מערב ירושלים. קצת אבסורד, אבל יש פה מצפה, מצפור צבעים שישב על העמק, ובעבר באמת הראו פה צבעים. כזה שלט יפה, אבל צבעים יוק. בסך הכל 15 שנה וכבר הצלחנו לאבד 70% מהצבעים בישראל. מ-650 פרטים ב-2003 לכ-200 היום. קרוב ל-5%, כלומר כ-200 צבעים, כלואה בעצם בתוך השטח הזה שאנחנו רואים כאן, בין גדר ההפרדה לבין שכונות העיר לבין הכביש. זו אוכלוסייה גדולה מאוד, משמעותית מאוד, שנמצאת בתחום שממנו היא לא יכולה לצאת, לשום כיוון. וכך מצד אחד של הגדר, צבי מלהקה אחת מבקש להתחבר לצבי מבודד אחר. גנים לא התערבבו, מתכון למחלות וגם איומים נוספים לאחדה. כן, את כל זה אנחנו בני האדם עושים, החל מערב סדרת כתבות מיוחדת אצלנו במהדורה.
דוח מיוחד על הירי בתיכון בפארקלנד פלורידה שאמור להתפרסם בקרוב חושף את מחדלי ההבטחה שהקשו על השוטרים לנטרל בזמן אמת את היורה ניקולס קרוז שרצח 17 תלמידים ומורה בחודש פברואר האחרון. שלום לכתבת חדשות החוץ מיכל רשף. שלום. מלבד פרטי הדוח הזה את מביאה לנו גם סרטון חדש מזירת האירוע. כן, נכון. בעצם מערכת החדשות של הסן סנטינל פרסמה היום דיווח מיוחד כזה שככה עוקב דקה אחר דקה אחר השתלשלות האירועים בטווח בפארקלנד פלורידה, ובמסגרת הפרסום הזה שהוא חלק מפרסום של הדוח שאותו הזכרת שאמור להתפרסם בשבוע הקרוב במלואו, טיוטת הדוח כבר פורסמה, מפורסם גם הסרטון הזה שראינו ממש עכשיו, סרטון בו נראה ניקולס קרוז היורה ככה נערך נערך בחדר מדרגות בבניין מספר 12 בבית הספר. מגיע לשם תלמיד, כפי שאפשר לראות ככה בתחתית המסך, מגיע לשם תלמיד, הוא רואה אותו מוציא את הנשק, התלמיד בחולצה הכחולה, יורה בחולצה בחולצה האדומה והכובע, הוא מוציא את הנשק, ולפי הדיווח של אותו תלמיד ניקולס קרוז אומר לו כדאי שתברח מכאן, הולך להיות בלגן. לאחר מכן אנחנו יודעים הוא רוצח 17 תלמידים ומורה אחד, במה שהעיתון לפחות מכנה 58 דקות של כאוס מוחלט. כשאנחנו יודעים מטיוטת הדוח שפורסמה כבר בחודש נובמבר, הדוח הסופי אמור להתפרסם בקרוב, על מחדלי ההבטחה של בית הספר, מחדלים באמת מאוד חמורים. בין היתר השוטרים שהגיעו למקום לא ידעו שהם צפו בסרטוני מצלמות הבטחה מושהים. הם חשבו שהירי עדיין נמשך ולכן לא ידעו שהיורה כבר נמלט מהמקום. מערכת הכריזה לא עבדה. שלושה מורים שהתלמידים התריעו בפניהם שיש יורה פעיל בבית הספר לא הזעיקו את המשטרה, לא הנחו להציג קוד אדום שבעצם גורם לנעילה של כל בית הספר. כלומר, הרבה מאוד מחדלים. אנחנו גם יודעים על סגן השריף שהגיע למקום, אבל חיכה שעה לפני שהוא נכנס לבית הספר. אז הדוח הזה אמור להתפרסם בקרוב. המשפט של ניקולס קרוז עדיין נמשך, הוא כמובן טוען לחפותו, אבל יכול להיות שיהיו איזה שהם מסקנות. בינתיים המסקנות הראשוניות של הוועדה, לפחות כפי שהם יצאו אז, הן שצריך לחמש דווקא את המורים. יש הרבה בארצות הברית שחושבים שחימוש של המורים בבית הספר, כלומר, הכנסה של עוד כלי נשק לבית הספר, הוא לא הפתרון הראוי, אבל נראה. כן, זה תמיד הדיון במי שרוצים להכניס כלי נשק נוספים, למי שטוענים שזו הבעיה מלכתחילה. כן, אם נשק בידיו של אדם טוב, אם נה נשק בידיו של אדם רע, אבל זה בהחלט סרטון מצמרר שבו נראה אותו תלמיד פוגש ביורה. מיכל רשף, תודה. תודה. מערכת הגשם האחרונה סיפקה מנה נדיבה של מים לנחלים, לכינרת ולמי התאום, אבל מצב משק המים עדיין קשה. מיכל וסרמן כתבתנו, צריך לומר, עדיין חסרים כ-5 מטרים לכינרת מלאה. כן, דניאל, הכמויות יפות של משקעים בסוף השבוע, על פי נתוני השירות המטאורולוגי, מי שמוביל את טבלת המשקעים שהחלו כבר ביום חמישי ועד היום בבוקר, הוא היישוב קרני שומרון. שם נמדדו 79 מילימטרים. בעיר תל אביב ירדו 56 מילימטרים. בחיפה 37, ובכינרת, זו שמחכה למשקעים האלה, רק 26 מילימטרים. מפלס הכינרת עלה במערכת הגשם הנוכחית, שהחלה ביום חמישי ועד היום בבוקר ב6 סנטימטרים בלבד. מאז החלה עונת הגשמים הנוכחית, עלה מפלס הכינרת ב19 סנטימטרים. ברשות המים לא ממש מרוצים. הם אומרים הגשם הצליח לבלום את הבצורת שליוותה אותנו ב5 השנים האחרונות, אבל הממוצע של המפלס, של עליית המפלס לעונה הזאת, עומד על 27 סנטימטרים. אנחנו עוד רחוקים משם. לכינרת מלאה חסרים נכון להיום 4 מטרים ו-67 סנטימטרים. כן, כאמור עדיין מוקדם מדי לשמוח, אבל הגשם עדיין איתנו. הנה תחזית מזג האוויר. מחר ירד גשם בצפון הארץ ובמישור החוף. הוא יחלש משעות הצהריים כפי שאתם יכולים לראות. ביום שלישי נרגיש עלייה קלה במידות החום. אנחנו סיימנו. מיד אחרינו התוכנית מבט לאחור עם אורי לוי ושרון וקסלר. ניתן לפנות אל הקו האדום של כאן חדשות, במספר שמופיע ממש עכשיו מתחתנו על המסך. לעדכונים שוטפים, עקבו אחר כאן חדשות בטוויטר וביישומון של כאן, ב8 חדשות הערב עם רומי נוימרק. נאחל לכם המשך יום טוב ושקט. להתראות.